שלום, אני אייל גולדמן, מרצה לדי-ג'י ב-BPM, המכללה של תעשיית המוזיקה. הייתי רוצה לספר לכם קצת על קונטרולרים. קיימים למעשה שני סוגי קונטרולרים מרכזיים, קונטרולר מידי רגיל וקונטרולר מידי משולב כרטיס קול, X1 S4, והמצטרף החדש למשפחה, Z2 של Native Instruments, שהוא למעשה מיקסר אנלוגי, משולב בכרטיס קול, משולב בכל מיני אלמנטים של שליטה בפונקציות מידי. מה X1 עושה? שולט נטו בפעולות מידי. לדוגמה, פליי. לדוגמה, אפקטים. שימו לב שחתכתי את הבאס. את החיתוך של הבאס עשיתי מהמיקסר עצמו, כמו את עבודת הפיידר שאני עושה ברגע זה, כדי שתוכלו לשמוע אותי. אז בואו נרים את הבאס. לופים אני יכול לעשות משני המקומות. כמובן שאני יכול לעבוד עם ה-S4 ואז אני לא צריך לסחוב כל כך הרבה, כיוון שאת ה-X1 אני לוקח בתיכה אחת, את ה-Z2 מאוד חתיכה. היתרון של קונטרולר מסוג ה-S4, שהוא פשוט מגיע בתור חלק אחד, אני לוקח אותו, אני לוקח את הלפטופ ואני יכול לצאת להופיע. כאן בוורסיה הזאת אני יותר מודולרי, אני יכול להוסיף לדוגמה F1 לשליטה על הרמיקס דקס, אני יכול להחליט שה-X1 שולט רק על האפקטים וה-Q'ים, ואז אני עובד עם ה-CDJ'ים במקום הג'וגים שיש ב-S4, עם הג'וגים של ה-CDJ'ים שמחוברים ב-USB. האופציות תלויות רק בכם, הטרקטור נותנת לעשות הכל. יאללה, בואו נשמע קצת מוזיקה.